עם הנקודות הראשונות. פרימן, איבוד כדור שלו, רביב לימונד עם ידיים טובות, מונע את זה מסימכון, הולך פנימה לקררה, ונס ציונה פותחת עם 4-0. נמרוד לוי, ונס ציונה פותחת ב-6-0. אמור לקבל היום הרבה דקות לימונד, אזכיר שפטריק מילר לא משחק. נס ציונה שוב הולכת פנימה, הפועל חיפה, הצבע שלה פרוץ לגמרי. נמרוד לוי עם לימונד. נמרוד לוי. לימונד. לוי הולך ימינה עם הרבה מאוד כוח. סל ועבירה פעם נוספת של עירוני נס ציונה. נס ציונה תנסה למזער נזקים כעת. נמרוד לוי מקו העונשין. סל ועבירה של נמרוד לוי. האיש של נס ציונה במחצית הזו. עם קורנליוס, נמרוד לוי ללימונד. קררה חופשי לגמרי, וקררה שם את זה בפנים. אבן שמאל קורנליוס, לוי עם לימונד. 10 שניות להתקפה הזו. נסטרנקו נזהר לבצע עבירה. מרפי, מצוין הערב, ג'ורדן מרפי. קרם עם הלוח מחתי, נופל לידיים של מרפי. והנה נס ציונה עם 5 נקודות רצופות. לימונד, מרפי, העבירה על מרפי של עמית שמחון.